די לקורבנות, די לחבלי לידה של משיח. תמיד צחקתי על הילדים הקטנים, יש לי נכדים שלומדים בגן חב"ד. ואחרי כל מה שהם למדו, תמיד הם אמרו, וואו משיח נאו. זה היה תמיד הגמר של כל תפילה שהם למדו. ואני אומרת שגם אנחנו צריכים להגיד, בלי להיות חב"דניקים, ויבונט משיח נאו, תשלח לנו את משיח צדקנו עכשיו, עוד היום, בעזרת השם, וזה יהיה הנחמה של כל עם ישראל. אמן.